נדבר קצת מדיני יום טוב. יש דין מאוד, שיש עליו פולמוס הלכתי מאוד גדול, מאוד מצוי ביום טוב. חלק מהדברים מוכרים, יש לי קצת שיטות בפוסקים, ננסה להבין קצת את הנושא לעומק על בוריו עד כמה שאפשר. דין של כיבוי ביום טוב. אנחנו יודעים שהתורה התירה מלאכת אוכל נפש ביום טוב, נכון? כתוב בתורה, חשי אכל אוכל נפש, ולבדו יעשה לכם, נכון? המשנה אומרת אין בין שבת ליום טוב אלא אוכל נפש בלבד. זאת אומרת שכל המלאכות שהן צורכי אוכל נפש, לא כולם, יש מלאכות שנאסרו קודם לישה, מלישה ואילך, אבל כל המלאכות הותרו לצורך אוכל נפש. מותר ללוש בצק, מותר לאפות, מותר לבשל, וכן הלאה. שאר הדברים, כל הדברים שהם מלאכה של אוכל נפש עצמה הם מותרים. יש מושג שנקרא מכשירי אוכל נפש. מה זה מכשירי אוכל נפש? זאת אומרת שאני לא עושה פעולה באוכל נפש עצמו. אני עושה פעולת תיקון וכדומה בדברים שמשמשים אותי לאוכל נפש. לדוגמה, אני רוצה לצלות בשר, אני צריך שיפוד. שיפוד שלי יתעקם. שיפוד שלי נשבר לו הראש, אני רוצה לחדד אותו, אני רוצה לתקן את השיפוד כדי שאני אוכל לצלות בו בשר. זה לא נקרא מלאכת אוכל נפש, כי אני לא עושה פעולה באוכל, זה לא פעולה קרובה לאוכל, זה פעולה שהיא מכשירה דבר אחר כדי שאני אוכל, מה לעשות, אוכל לצלות, להשתמש באוכל נפש. באופן כללי בכמה מקומות בש"ס, במסכת ביצה, הוזכר בעוד מקומות, נחלקו חכמים ורבי יהודה בדין מכשירי אוכל נפש, האם מותר או לא. אוכל נפש עצמו, או הנאה שווה לכל נפש, זה התורה התירה. כן, אחרי שיאכל לכל נפש, הוא לבדו יעשה נפש. מכשירי אוכל נפש, כל אדם שרוצה להשחיז סכין כדי לשחוט. לשחוט זה פעולה באוכל נפש, זה מותר. שחיטה ביום טוב הותרה. יש לי סכין של שחיטה, אני רוצה להשחיז אותה כדי שאני אוכל לשחוט. אני רוצה לתקן שיפוט כדי שאני אוכל לצלות בו וכן על זה הדרך, זה נקרא מכשירי אוכל נפש. ויש מחלוקת בין חכמים לרבי יהודה, האם הדבר מותר או אסור. לדעת חכמים, כתוב בתורה אחרי שיאכל לאכול נפש, הוא לבדו יעשה לכם. לומדים חכמים הוא ולא מכשיריו. הוא ולא מכשיריו. מכאן שמכשירי אוכל נפש אסורים. כך דעת חכמים, שכל מה שהתורה התירה זה דווקא פעולה באוכל נפש עצמו. אבל פעולה במכשירי אוכל נפש היא אסורה. לעומת זאת, שיטת רבי יהודה לא ככה, אך אשר יאכל לכל נפש הוא לבדו יעשה לכם, מרבה, הוא לבדו יעשה לכם לכל צורככם, כן? שאפילו הוא לא רק אוכל נפש עצמו, אלא אפילו מכשירי אוכל נפש מותרים. שואלת הגמרא, מה יעשה רבי יהודה עם המיעוט של הוא? הרי יש לפה המיעוט, הוא ולא מכשיריו. אומרת הגמרא, גם רבי יהודה ימעט הוא ולא מכשיריו. רבי יהודה אומר, באיזה מכשירי אוכל נפש התורה התירה? מכשירי אוכל נפש שלא יכלתי לעשותה מבעוד יום. כגון שהשיפוד התקלקל לי ביום טוב, או הסכין ביום טוב נפגמה. אבל מכשירי אוכל נפש שיכלתי לעשותה מבעוד יום, יכלתי להשחיז את הסכין לפני ולא השחזתי, יכלתי לתקן את השיפוד ולא תיקנתי, זה מה שהתורה מיעטה ועשו. מצאנו למדים שמכשירי אוכל נפש הם במחלוקת בין חכמים לרבי יהודה. פעולת אוכל נפש עצמה, כגון בישול, אפייה, שחיטה וכן על זה הדרך, הותרו לכל השיטות דין תורה. לגבי מכשירי אוכל נפש, זה מחלוקת לחכמים. כל מכשירי אוכל נפש, בין אם יכלתי לעשותם מבעוד יום, בין אם לא יכלתי לעשותם מבעוד יום, הרי שהם אסורים. ואילו לרבי יהודה יש חילוק. אם זה מכשירי אוכל נפש שיכלתי לתקן אותם לפני יום טוב, אסור לתקן אותם ביום טוב. אם זה מכשירי אוכל נפש שלא יכלתי לתקן אותם מבעוד יום, מותר לתקן אותם אפילו ביום טוב. בסדר? עד כאן זה מחלוקת בין חכמים לרבי יהודה. בהמשך נראה איך פסיקת ההלכה, כי יש קצת סוגיות סותרות בעניין הזה. עכשיו השאלה היסודית שלנו שאנחנו רוצים לדון בה, זה אדם שרוצה לכבות ביום טוב אש במטרה לצורך אוכל נפש. כגון, דבר מצוי, אדם עושה מנגל ביום טוב. כמובן, העברה עצמה היא מותרת, מעבירים מאש לאש, נכון? אסור להעביר אש חדשה כמובן משום מוליד, אבל מעבירים מאש לאש, מדליקים את האש, מותר לנפנף כמובן במשנה במסכת ביצה, כי זה לא נקרא כיבוי, הכיבוי הזה הוא צורך הדלקה. השאלה היא, הרבה פעמים שמים על גבי המנגל בשר שומני, שמים נקניקיות שיש בהם שומן, שמים שומן, שמים סטייקים וכדומה, דברים כאלה נוטף מהם שומן על גבי הגחנים, ומה קורה? עולה מהם אש. עכשיו אם אני אשאיר את זה ככה עם האש, מה יקרה המאכל? שרף. אז מה רגילים לעשות? לקחת מים לזלף, נכון? עכשיו זה פעולה של כיבוי. אני עושה את הכיבוי פה לצורך מה? לצורך האופן, שלא יתקלקל. האם כשם שהותר, אני אסביר עוד רגע בהבדל, האם כשם שהותר פעולה של הדלקת האש לצורך אוכל נפש, כך הותרה פעולת כיבוי לצורך אוכל נפש, או לא? דיינו. פשוט שאם אדם סיים לבשל, או סיים עם המנגל, הוא רוצה עכשיו לקחת ולכבות את המנגל, או רוצה לקחת ולכבות את הגז, זה פשוט שמה? פשוט שאסור. כיבוי זה אחד מלמד את אבות מלאכות, וכל מה שאסור בשבת אסור גם ביום טוב, וכאן כבר אין צורך אוכל נפש, זה אסור. מותר לכבות על ידי גרמה ביום טוב, כי הדין עבר ברמה בסימן תקופידה יציב ג',
שולחן ערוך, שגרמה מותרת ביום, ראשונה משבת. שבת אנחנו נוקטים שגרמה אסורה מדי רבנן, אלא אם כן זה צורך הפסד ממון, צורך מצווה וכדומה, כבר אמרו שולחן ערוך בסימן של המדל, אבל ביום טוב, כפי שכתבו התוספות ביצה בדף כ"ב, פסק את זה השולחן ערוך בסימן דף כ"ד, באופן כללי גרמה מותרת. בסדר, אבל לכבות על ידי שעון של חגז, או הפתרון של לשים מים והמים יגלשו ויחבו באופן של גרמה, באופן שאני כמובן צריך להשתמש במים, שלא יהיה איסור של בישול, אז זה בסדר. אנחנו מדברים על כיבוי בידיים, אני רוצה לקחת מים ולזלף על גבי הגחלים כדי שיחבו. אז באופן שנגמר הבישול ואני יותר לא צריך את הכיבוי הזה לאוכל נפש, זה פשוט שמה, פשוט שעשו, בין אם זה בגז, בין אם זה בזילוף מים על גבי גחלים. אבל השאלה בשעת הבישול, נגיד עכשיו אדם מבשל אורז. אורז, אם אני מבשל אותו על אש גבוהה, הוא יסרב. לפני והכנתי לפני האורז בשר, סיר בשר, הכנתי אותו על אש גבוהה. עכשיו אני רוצה לבשל את האורז, אני שם את האורז על האש הגבוהה, מה קורה לו? שרף ככה, אז אני רוצה להנמיך. הנמכת האש גם כן נקראת כיבוי לכל דבר. אמר בברייתא מסכת ביצה בדף כ"ב, המסתפק מן השמן שבנר, מתחייב משום מחבר. גם המעטת האש זה נקרא כיבוי לכל דבר. אז השאלה היא, האם מותר להוריד את הגובה של הלהבות בשביל שהתבשיל לא יישרף? אותה שאלה במנגל, האם מותר לזלף מים על גבי הגחלים של המנגל כדי שהבשר לא יישרף בשעה שעולה בשר על השומן וכן על זה הדרך? ושואל מה ההבדל בין זה לבין נפנוף, הרי אמרנו שלנפוח על האש, לעשות מה שנוהגים לעשות עם נפח בשביל שיובער האש, זה מותר, זה המשנה אומרת שמותר. אסור להשתמש בכוח של אומן וכו', אבל רגיל, בנפה רגילה של בעלי בתים, זה מותר. ההבדל, מה זה? גם יהיה מותר, בשביל העברה אתה מתכוון, כן. כי זה עוד לא פעולת כיבוי מבחינתי, נכון שתוך כדי הדבר, מה קורה? נכבד האש. אבל בפועל כל מטרת הכיבוי פה היא פעולה שאני מתעסק בכיבוי או בעברה בפועל. עברה. בהגדרה שלי. אני מתעסק בעברה, ועברה לצורך אוכל נפש הותרה, כל עוד יש אש מצויה. אני שואל פה בשאלה שלנו, שאני לוקח ומזלף מים על גבי הגחלים, זה כיבוי מוחלט, זה לא כיבוי לצורך עברה. זה לא שאני מתעסק בעברה וכתוצאה מזה נוצר כיבוי. רק אני מתעסק בכיבוי באופן ישיר. האם כשם שהותר מלאכה של הדלקת האש לצורך אוכל נפש, ככה הותר כיבוי לצורך אוכל נפש? או שמה, אה? כיבוי לכל דבר. אפילו המעטת אש נקראת כיבוי לכל דבר. אמרנו, הברייתא אומרת, יש לי נר, יש לי כאן שמן, יש לי פתילה, דולקת. אני לוקח כפית, מסתפק מן השמן שבנר. הנר עצמו לא קבע, נכון? אף על פי כן, כמו אומרת, המסתפק מן השמן שבנר, חייב משום מחבא. זה אפילו לא בגדר של גרמה. לפי דברי התוספות, זה לא גרמה, כי באותו רגע מתמעט מעט מן הנר, על פי הראש, בגלל שאני נוגע בחומר הבערה, זה לא גדר של גרמה. אז גם המעטת האש מבחינתנו מוגדרת ככיבוי גמור. אם אני לוקח ומנמיך את הגז, או לוקח ושופך מים על הגחלים, למרות שלא כל הגחלים נכבים, זה נקרא מבחינתנו כיבוי באופן גמור. אז אם זה לא לצורך אוכל נפש, הדבר פשוט שזה אסור. סיימתי לבשל, פשוט שהדבר אסור, אם זה לא בצורה של גרמה. אבל אנחנו שואלים שהדבר נעשה לצורך האוכל נפש, כדי שלא יישרף המאכל, האם באופן הזה כשם שהותרה בערה לצורך אוכל נפש, כך הותר כיבוי לצורך אוכל נפש, או שם מכיבוי שונה מהבער. מה אתה אומר? שבגז אנחנו מותר. מה זה? יש לנו הסתפקות לגבי גז? אני שואל את זה גם לגבי גז וגם לגבי זה. גם לגבי זה. זה אותו דבר, זה יותר, זה יותר. לכאורה, אם אני אגיד שכיבוי נחשב אוכל נפש, פשוט שיהיה מותר גם בזה וגם בזה. פה בגז אני רק כמו מעיט, וכל אפשר דולה. אין הבדל. הגחל נכבה לגמרי. אין הבדל. גם הגחל נכבה לגמרי. גם הגחל נכבה לגמרי. המקום שבו נגעתי הוא נכבה לגמרי. זה ממעט אש. המעטת אש, אמרתי אפילו יותר מזה. ראית הדוגמה שנתתי, אם הוא מסתפק מן השמן שבנר, נכון? בטח שהאש לא כבתה לגמרי, נכון? הפתילה לא, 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 האש אוחזת בפתילה לא כבתה. רק התמעטה קצת לרגע אפילו. ואף על פי כן זה מוגדר כמה? ככיבוי. אז גם המעטה מוגדרת ככיבוי. אין לנו הבדל בין המעטה לכיבוי, שתיהם מוגדרים כיבוי. השאלה פה היסודית, האם מלאכת כיבוי נחשבת אוכל נפש, או מלאכת כיבוי נחשבת מכשירי אוכל נפש? מה הצד לאסור? לכאורה... אם התבשיל. אם התבשיל זקוק לזה. אנחנו מדברים שהתבשיל זקוק לזה. אם התבשיל לא זקוק, אז בוודאי שעשו. אז זאת השאלה שלנו. שואל מה הסיבה לאסור. לכאורה בפשיטות נראה מסברה. שמותר, נכון? הותרו מלאכות לצורך הנפש, מה לי הבערה? מה לי? כיבוי. סוף סוף, אם זה לצורך התבשיל, כמו שמותר להדליק כדי לבשל את התבשיל, אז לכאורה ככה יהיה מותר לכבות או להמעיט אש בשביל מה? שלא יישרף התבשיל אם הדבר נצרך לכך. אבל אף על פי כן אנחנו נראה שיש בזה מחלוקת ראשונית. כן? אש מראה במסכת, השאלה היא מובנת אבל? כן, מובן. פשוט, נכון? יש מראה במסכת ביצה בדף כ"ב, הגמרא אומרת, אמרנו, תזכרו את המחלוקת שהזכרנו בתחילת השיעור בין רבי יהודה לחכמים בדין מכשירי אוכל נפש, נכון? יש
הגמרא במסכת ביצה בדף כ"ב אומרת באי מיני אביי מרבה, כן? באי מיני אביי מרבה, שאל אביי את רבה שאלה, מהו לכבות את הדלקה ביום טוב? פרצה דלקה ביום טוב, האם מותר לכבות אותה או לא? מסביר אביי את השאלה, אם יש סכנת נפשות, אני לא מסתפק, אפילו בשבת מותר. אני מסתפק, אומר אביי לרבה, האם מותר לאדם לכבות את האש שיש דלקה בבית מפני הפסד ממון? הבית שלו לא יישרף, האם מותר לכבות דלקה כשאין סכנת נפשות? אצלנו לא מצוי, אצלנו כל דלקה בגלל המחשב, בגלל החשמל שיש בבית וכו', והרבה מקרים היא מוגדרת כסכנת נפשות. אבל הוא יצויר, גם הבלוני גז, גם החשמל שיש בבית, הכל יכול להתלקח ולפרוט, בפרט שיש בתים סמוכים וכן על זה הדרך. אבל נגיד באופן שאין סכנת נפשות, האם מותר לכבות ביום טוב או אסור לכבות ביום טוב? ככה שאל הבית רבה. אומר לו רבה, אסור. שאלת הגמרא, הייתי ותקשה לו, יש ברייתא, ברייתא אומרת, אין מכבין את הפקעת ביום טוב, אסור לכבות. פקעת זה חתיכת עץ שאחזה בה אש לשרפה, אסור. אבל אם זה כדי שלא יתעשן הבית או הקדרה, אם עכשיו הדלקה הזאת שנתפסה בפקעת, היא גורמת למה? לאישון של הבית או לאישון של הקדרה, מותר. אז הנה מפורש שבשביל שלא יתעשן הבית או הקדרה, הוא מדובר על סכנת נפשות, מותר. אומר הבית, אתה תעשן הבית לסכנת נפשות? לא, אין, באופן שאין סכנת, התעשן הבית או הגדרה, איזה סכנת נפשות יש? ממון. ממון, ממון זה לא סכנת נפשות. יצאו מהבית. הבית התעשן? יצאו מהבית. לא יודע, שמה אנשים יספגו את ה... אין אנשים, אין כלום. רוצים פשוט להציל את הבית או להציל את הסיר. כן, שלא יתעשן הבית או הגדרה, סיר עכשיו. יש אש מתחתיו, עלתה האש, ועכשיו אם אני אשאיר אותו ככה, יישרף. גדרה תישרף, התבשיל יישרף. האם מותר או אסור? אז הבית אומרת שמותר, אז זה עומד מנגד למה שרבה ענה להבית. הבית שאל את רבה מה הדין אם מותר לכבות ביום טוב את הדלקה שאין סכנת נפשות כדי שלא יתעשן הבית, כדי לא מפני הפסד ממון, רבה אומר לו אסור. שואל הבית רבה, הרי כתוב הברייתא שאם אדם רוצה לכבות פקעת כדי שלא יתעשן הבית או הקדרה זה מותר. אומר לו רבה להבית, היי רבי יהודה, כי כאמין ענה רבנן. הברייתא שאומרת שמותר לכבות את הפקעת כדי שלא יתעשן הבית או הגדרה, זה לפי מי? לפי רבי יהודה, שמתיר מכשיר האוכל נפש ביום טוב. אני שאמרתי לך את התשובה שאסור לכבות את הבית, אסור לכבות את הדלקה כדי שלא יתעשן הבית, זה אליבא דרבנן, כי אני סובר שהלכה כדעת חכמים בדין מכשיר האוכל נפש. בסדר? עכשיו פה אנחנו רואים שהדין של כיבוי פקעת, פקעת זה עץ שנשרף, כיבוי פקעת כדי שלא יתעשן הבית או הגדרה, שלא יתמלאו עשן, שלא ישרפו, תלויה במחלוקת חכמים ורבי יהודה בדין מכשיר האוכל נפש. שלחכמים זה אסור, מכשיר האוכל נפש אסורים, אז גם הכיבוי הזה אסור. לרבי יהודה שמכשיר האוכל נפש מותרים, גם זה מותר. ורבה פסק כמו מי? כמו חכמים שאסור. השאלה היא, באיזה סוג כיבוי מדובר בסוגיה? וזה נחלק פה הראשונים, וזו המחלוקת שנוגעת לעניינינו. שיטה אחת בראשונים, שיטת הרמב"ן, שיטת הראש, שיטת הרשב"ן, אמרו את זה בצורה קצת שונה, אבל העיקרון אותו עיקרון. הרמב"ן מסביר שכל מה שמדובר בברייתא, כל מה שמדובר בסוגיה בגמרא, זה אדם שיש לו קדרה ריקה לדוגמה, שהוא רוצה לבשל בה בהמשך היום. ומה שקרה עכשיו זאת הקדרה היחידה שלו. ומה שקרה, יש איזה עץ שמעלה עשן, נשרף איזה חלק בבית, וכל הקדרה, מה שיקרה לה, אם עכשיו הוא לא יכבה את האש, אין לו לאיפה לשים את הקדרה, אם הוא לא יכבה את האש, מה יקרה לקדרה? היא תישרף. אז אני רוצה לכבות את האש בשביל להציל את הקדרה הריקה. למה אני רוצה להציל אותה? כדי שאחר כך אני אוכל לבשל בה? אז זה תלוי במחלוקת חכמים ורבי יהודה. אז זה נקרא מכשיר האוכל נפש של רבי יהודה מותר ולחכמים אסור, ורבה פוסק את חכמים שאסור. אבל אם זה קדרה שיש בה מאכל, ויש בה בקעת אש, שאם אני לא אכבה את האש, מה יקרה לתבשיל שיש בפנים? יישרף. וזה לא נקרא מכשיר האוכל נפש, זה נקרא פעולה של אוכל נפש. וזה גם לרבי יהודה וגם לחכמים מותר. כי מה לי כיבוי? מה לי עברה? אז הנה, הרמב"ן תופס בפשיטות שאין לך אוכל נפש גדול מזה, וכשם שהותר כיבוי לצורך, כתשכם שהותרה עברה לצורך אוכל נפש, כך הותר כיבוי לצורך אוכל נפש. מה שאמרו בגמרא שאסור לכבות לדעת חכמים את הפקעת כדי שלא תתעשן הקדרה, מדובר על קדרה ריקה, שאני לא, אין לי שם תבשיל שיישרף. כל הסיבה שאני רוצה לכבות את האש כדי להציל את הקדרה שאני אוכל לבשל בה בהמשך יום טוב. זה דומה להשחרת סכין, זה דומה לתיקון שיפוד, שאני רוצה לצלות בהם. אז לחכמים זה אסור, לרבי יהודה זה מותר. זה לא יסביר את הבית, אה? הכל יסביר את הבית. גם הבית, אותו עיקרון. הרמב"ן יסביר שהמדובר פה שהוא רוצה לכבות הדלקה כדי שלא יתעשן הבית, שיהיה לו מקום לאכול בו. מה זה? בדיוק. ועד עיקרי מכשיר האוכל נפש. באופן הזה, אבל באופן ש... כי זה המציאות של בית, אבל באופן שזה נוגע לאוכל נפש עצמו,
באופן הזה זה לא בגלל המכשיר המוכן נפש, וזה מותר. ככה דעת הרמב"ן. הרשב"א גם אמר באותו רעיון, רק שהרשב"א הקל אפילו יותר מהרמב"ן. הרשב"א אומר גם לגבי בית, מה שאמרו שאסור לכבות שלא יתעשן הבית, מהיר שיש לו בית אחר לאכול. אבל אם אין לו בית אחר לאכול, אין לך אוכל נפש גדול מזה, וזה מוגדר כאוכל נפש, וגם זה מותר. מה לי עברה, מה לי כיבוי. אותו דבר הלך הראש, רבנו אשר בפסקיו, מסכת ביצה, כותב בצורה קצת שונה מהרמב"ן והרשב"א, אבל היסוד אותו יסוד. אומר הראש, מה שאמרו בגמרא שאסור לכבות את הפקעת לדעת חכמים כדי שלא יתעשן הגדרה, מדובר בגדרה שיש במה, יש במה אחת. אבל מה? מדובר, יש לי עכשיו עץ מתחת לגדרה. והעץ הזה נשרף בצורה כזאת שאם עכשיו אני אשאיר את הגדרה עליו, התבשיל יישרף. אמרנו שאסור. מה שאמרו שאסור זה מדובר שיש לי אש אחרת קטנה שאני יכול מה לעשות עם התבשיל, לקחת ולהעביר אותו. אבל באופן שאין לך אש אחרת קטנה, והדרך היחידה שלך ללפות זה רק על מה? רק על האש הזאת. רק שאם אני יבשל על האש הזאת, התבשיל יישרף. באופן הזה ודאי שהוא יותר כיבוי. מה לי עברה, מה לי כיבוי? שכשם שהותר עברה לצורך נפש, כך הותר כיבוי לצורך נפש. העיקרון הוא דומה. ההסבר בסוגיה של הרמב"ן, של הרשב"א, של הראש, הוא שונה. אבל העיקרון שלהם, כולם, למעשה, יש להם מכנה משותף, שמבחינתם, כשיש תבשיל שעומד להישרף, ואם אני לא ימעט מהאש, אז מה יקרה? אני אצטרך. התבשיל מה יקרה לו? יישרף. והדרך היחידה שלי להציל את התבשיל זה רק על ידי המעטת האש. באופן הזה זה נקרא כיבוי חשיב כאוכל נפש, ומותר שם שותר הבהרה לצורך נפש, כך יותר כיבוי, והסברה בזה היא סברה פשוטה, נכון? כי כמו שאני מתעסק בהבהרה לצורך התבשיל, ככה אני מתעסק בכיבוי לצורך התבשיל. כמובן, שאם עכשיו סיימתי לבשל את התבשיל, ויש אש גדולה מתחתיו, אני לא אגיד לך זה נקרא כיבוי לצורך נפש שלא יישרף. כי מה אתה יכול לעשות פשוט? להוציא את הסיר. אתה לא צריך את האש. תוציא את הסיר, שהאש תישאר דלוקה. אבל נגיד עכשיו אתה צריך עדיין לבשל, תבשיל לא מבושל. כשאם תשאיר את האש הגדולה, תבשיל יישרף, אתה צריך למעט את האש כדי שהתבשיל לא יישרף, כי אין אפשרות אחרת. באופן הזה לרשב"א, לרמב"ן, לראש, זה מותר. זה שיטת המתאימים, אה? תוכל למעשה? רגע. כן. סוגיה. כן, רגע. בינתיים השיטה המקלה, כן. בעיני מציפה של הבד, אפשר להתיר גם את צורך אחר, כאילו למשל שינה בבית או ראש חג באוכל. לאלה שמתירים השאלה, כן? אתה שואל רק למתירים. לאלה שסוברים שכיבוי לצורך אוכל נפש מותר, לאלה שסוברים שכיבוי חשיב כאוכל נפש ולא כמכשיר אוכל נפש, לשיטתם יש מחלוקת באחרונים, אחרוני זמננו, האם גם כיבוי לצורך שינה מותר או לא? האם גם כיבוי לצורך שינה? האם כיבוי לצורך שינה מותר או לא? בגמרא שאלו מה הוא לכבות את הנר בשביל תשמיש המיטה. הוא ראה שאלה, האם לכבות את הנר מפני דבר אחר, מותר או לא? אז ככה אביי שאל את רבה. אז הוא אמר לו, אפשר לשים חדר אחר. ללכת לחדר אחר, חשוב. אין לו חדר אחר. אפשר לשים מחיצה, אין לו מחיצה. אפשר לכפות עליו כלי, אין לו כלי, אמר לו אסור. כן? לפי זה פסק מרן בסימן תק"ד, שאסור לכבות את הנר מפני שמיש המיטה. רגע, עוד רגע אחד. אז יש אחרונים שלמדו ש... שינה היא שונה מהדין הזה של תשמיש המיטה. שינה זה נקרא הנאה שווה לכל נפש, ולאלה שמתירים לכבות לצורך אוכל נפש, הוא הדין שיהיה מותר לכבות את האור, אם נשכח דלוק, לכבות אור, לכבות נר בשביל לישון, ככה דעת הציץ אליעזר בחלק א', ככה הביאו בשו"ת ארץ צבי, כמה אחרונים שהקלו בדבר הזה. יש כאלה, כאילו דווקא ביום טוב שני של גלויות. לעומת זאת, רב שלמה זמן נוירבך כתב שאסור לכבות את האש לצער האור לצורך שינה, כי הכיבוי הוא לא צורך חיובי, הוא צורך של סוג של מניעת היזק, ובאופן הזה יהיה אסור. בסדר? לחולה מוסר, כמו שבת. לחולה כמו שבת, כן, באופן כללי אסור, אם זה חולה שאין בו סכנה. דיים שנפל עם משכב, מיגרנה וכדומה, מותר בשינוי, כמובן בשולחן ערוך בסימן שכ"ח סעיף י"ז, על ידי יהודי, או על ידי גוי. אבל מעבר לזה, אז אסור באופן כללי. בסדר, לאלה שאוסרים, שעכשיו רק אומרת שאתה אוסרים, אז פשוט שיאסרו לצורך שינה. מי שאוסר כיבוי לצורך נפש. בסדר, פה, אז בינתיים למדנו שיטת המתירים. שיטת הרשב"א, שיטת הרמב"ן, שיטת הראש, הם סוברים כיבוי שווה להבהרה. כמו שההבהרה בשביל לבשל מותרת, ככה כיבוי כדי שלא יישרף המאכל, מותר. לעומתם, עריף והרמב"ן לא סוברים כך. עריף, בהלכותיו לביצה, הביא את הברייתא, שכתוב בברייתא שאסור לכבות הפקעת, ואם זה בשביל שלא יתעשן הבית או הגדרה זה מותר, ככה עריף כתב, וכתב, ולית הלכתה כי היא מתניתה, אין הלכה כמו הברייתא הזאת, אלא בין אם זה מפני הפסד ממון, בין אם זה כדי שלא תישרף הבית או הגדרה, אסור, ככה עריף סתם, פשטו דברי עריף, שאפילו שאני רוצה לכבות את הפקעת כדי שהתבשיל לא יישרף, מה הדין? אסור.
אותו דבר הרמב״ם. הרמב״ם בהלכותיו סתם, כתב אין מכבין את הבקעת כדי שלא יישרף הבית או הגדרה. למדו המגיד משנה והבית יוסף בסימן תק"ד, מדי שהרי"ף והרמב״ם סתמו בדבריהם שאסור לכבד. הם לא עשו חילוק כמו הראשונים. הראשונים האחרים עשו חילוק שאם אין לי אפשרות אחרת, להישרף התבשיל, מותר, כמו שהראש כתב, כמו שהרמב״ם כתב, כמו שהרשב"א כתב. מדי שהם לא עשו את החילוק הזה, אומרים המגיד משנה והבית יוסף, שמע אמינא שלדעת הרי"ף והרמב״ם כיבוי לצורך אופן נפש הדין שהוא אסור. מה הסברה בזה? אז יש חידושי הרעה לביצה, רבנו אהרון הלוי. הוא כותב סברה יפה. הוא אומר, מתי אני מגדיר דבר כאוכל נפש? מתי שהפעולה שאני עושה היא פעולה חיובית באוכל. אבל פעולה שאני עושה אותה שהיא לא חיובית, אלא היא פעולה של מה? של מניעת היזק, אז באופן הזה זה לא מוגדר כאוכל נפש, זה מוגדר כמכשיר אוכל נפש. דיינו, כשאני רוצה עכשיו להבעיר אש, מאש לאש כמובן, זה נקרא הבערה לכל דבר. אין בזה מוליד, כי זה אש קיימת, אבל יש בזה איסור של הבערה. למה זה הותר? כי זה פעולה חיובית לצורך מה? לצורך אוכל נפש. פעולה שהיא קרובה לאוכל נפש והיא חיובית. כשיש לי אש שעולה על המאכל ושורפת אותו, ואם אני לא אכבה אותה, היא שרפת תבשיל, אז אני עושה פעולה חיובית כלפי המאכל, אבל בפועל הפעולה שאני עושה היא מניעת מה? מניעת שלילה. אני לא עוסק בדבר חיובי, אני עוסק במניעת ההיזק. ומניעת ההיזק לא נחשבת כמה? כאוכל נפש, אלא כמכשירי אוכל נפש. זה כל הפעולה, חיובית למאכל. כן, אבל הפעולה, כן, אתה עושה את זה בשביל תכלית לצורך המאכל. אבל הפעולה שאתה עושה, הוא לא עוזר למאכל להתבשל. למה אני עושה את הפעולה הזאת? גם ההדלקה שאני עושה, אתה עושה את זה בשביל המאכל. אני עושה אותה בשביל החיובית שאני עושה אותה. אני אסביר לך מה הכוונה, אבל עוד פעם. כשאני מדליק אש, כשאני עכשיו מעביר מאש לאש, אני מדליק אש כדי שאני אוכל לבשל. פה יש לך אש, אבל תבשיל יכול להתבשל. רק מה מפריע לך? יש לך משהו שמזיק לך. אז הפעולה שאתה עושה זה לא כדי שתוכל לצלות. אתה יכול לצלות, רק יסרף. אתה עושה כדי למנוע שריפה. שתי דברים שונים. אני עושה כדי לבשל, זה נקרא פעולה חיובית. אני עושה כדי שלא יסרף, יש לי כבר יש, אני לא צריך חיוביות. אני צריך למנוע שלילה. מניעת שלילה זה בגדר מכשיר אוכל נפש. פעם, אני לא מסתכל על התכלית, למה אתה מדבר על פעולה שאני עושה. הגדרה פעולתית שאתה עושה היא פעולה של מניעת שלילה, מניעת היזק. לא פעולה חיובית, לא פעולה טובה, פעולה של להסיר רע. יש להסיר דבר שהוא מזיק לי, ויש לעשות דבר שיועיל לי. אני לא עושה דבר שיועיל לי, אני מסיר דבר שמזיק לי. להסיר דבר שמזיק, זה לא פעולה קלאסית של אוכל נפש. פעולה קלאסית של אוכל נפש, שחיטה, פעולה חיובית, נכון? שתת טהור, פעולה חיובית. צליעה, פעולה חיובית. העברת האש, פעולה חיובית. אש ששורפת את המאכל, אני לא עושה בפעולה חיובית באש. אני עושה פעולה של מניעת היזק שלא יזיק למאכל, באופן הזה זה מוגדר כמכשיר אוכל נפש. ככה הסביר הרב בחידושיו לביצה, וככה הסביר ספר החינוך. על פי זה הסביר ספר החינוך, מה ההבדל בין זה לבין מיסרא הגומרי. בכמה מקומות בש"ס, אני נפסק בשולחן ערוך סימן תק"ד, מבואר שמותר להניח בשר על גבי גחלים. לכאורה, גם כשאני מניח בשר על גבי גחלים, מה קורה לבשר? בלי קשר לשומן, נוטף ממנו נוזל ומכבה את מה? אש. את האש. איך התירו לשים מיסרא הגומרי? לכאורה זה כיבוי. אז מסביר ספר החינוך. איך? זה דרכו של... זה דרכו, הוא מסביר את זה לפי הכלל הזה מובן. הפעולה שאני עושה בנתינת האש היא פעולה חיובית או פעולה של מניעת איזה? חיובית. פעולה חיובית. אז כל מה שנמשך כתוצאה מהפעולה החיובית זה חשיב כאוכל נפש. לכן ביסרא הגומרי זה חשיב כאוכל נפש, אין לי בעיה, אפילו ביסרא הגומרי זה בשר על גבי גחלים. לכן אני לא חושב שזה כיבוי. מה שאין כן, כשיש לי אש ששורפת לי את המאכל, אני עושה פעולה שמסירה את ההיזק, באופן הזה לדעת רי"ף זה נקרא מכשיר האוכל נפש, וזה אסור. נמצאנו למדים לסיכום עד כאן. כשאני רוצה לעשות פעולה באוכל נפש, כגון הבערת אש מאש לאש לצורך בישול, זה מותר פשוט לכל השיטות, נכון? כשאני רוצה לכבות אש כשאין לזה צורך לאוכל נפש, סיימתי לבשל, אני רוצה לכבות, וכן אז זה לכל השיטות מעדין, אסור. כשיש לי דבר שהאש מזיקה לי לתבשיל, ואם אני לא אכבה אותה, מה יקרה? התבשיל יישרף. ואין לי אפשרות אחרת להסיר את התבשיל, להעביר אותו לאש אחרת קטנה. זה הדרך היחידה שלי עכשיו לעשות, זה האש היחידה שיש לי. אז באופן הזה, יש מחלוקת בראשונים, האם כיבוי לצורך אוכל נפש, חשב כאוכל נפש ומותר, או חשב כמכשירי אוכל נפש וכדעת חכמים אסור. לדעת הרשב"א, לדעת הרמב"ן, לדעת הראש, מותר. יש עוד ראשונים שעומדים בשיטה הזאת, הרבה ראשונים, מאוד רחים, שם רבנו אלחנן, מאוד. לעומת זאת, הרי"ף והרמב"ם, ככה למדו המגיד משנה ובית יוסף, בדעת הרי"ף והרמב"ם, שכל כיבוי אסור, אפילו שזה כיבוי לצורך, אוכל נפש. בסדר פה? יפה. עכשיו השאלה מה? ההלכה. האם ההלכה שכיבוי לצורך אוכל נפש מותר או לא? שאלה מצויה מאוד. אדם עושה מנגל, נכון? עולה לו עכשיו, שם שומן, עולה לו אש, מה הוא יעשה? רוצה לדלך מים. אם זה בתחילת, אדם מדליק את המנגל בהתחלה, יש הרבה אש, אז זה פשוט שאני לא אתיר לו מה לעשות,
לחבות. למה? כי אם הוא יחכה 5 דקות, 6 דקות, מה יקרה? האש מעצמה, תדע. מה הבעיה? כששמים בשר שהוא שומני, שם זה בעיה. בשר שומני, מה אני אעשה עכשיו? אני אוריד את הבשר, אחכה שהאש תדע. אני אשים אותו שוב, מה יקרה? עוד פעם. הדרך היחידה לנצל משריפה זה רק מה? רק הכיבול. שאלה אם כיבול צורך לנפש מותר, בפשטות לפי הריב והרמב״ם. אסור. לפי הראש, הרשב"א והרמב״ן, מותר. הלכה תהיה כמו מי? הרמב״ם, נכון? מרן פוסק בסימן תק"ד סעיף א', אסור לכבות דלקה ביום טוב. ואפילו אם רואה ביתו שנשרף, אם אין שם סכנת נפשות. ואין מכבין הבקעת, ואפילו כדי שלא יתעשן הבית או הגדרה, או כדי לשמש מיטתו. הנה מרן כותב שאין מכבין הבקעת, אפילו כדי שלא יתעשן הבית או הגדרה. כותב המשנה בסעיף קטן ד', ולא חשיב כיבוי זה אוכל נפש. אפילו שאין לו מקום אחר להעמיד את הגדרה. הנה, מרן סתם, שבכל אופן מה יהיה הדין, יהיה אסור, כדעת הריב והרמב״ם. למה זה לא נחשב אוכל נפש? מפני שאין כיבוי הבקעת מסייע כלום לאוכל נפש, כמו שאמרנו, לא עושה בו פעולה שמה חיובי, אלא שמונע ההזק על ידי כיבויה. כן? כמו שהסברנו על פי הרע, אנחנו נציין פה לרע הזה, אז זה דעת מרן. הרמה לא פוסק כך, הרמה כותב, יש אומרים שדווקא אם אפשר להציל הגדרה בלא כיבוי, אבל אם אי אפשר להציל או לבשל הגדרה בעניין אחר רק על ידי כיבוי, מותר לכבות. מי זה יש אומרים האלה? לראש, לרמב"ן, לרשב"א, והרמ"א כותב, וכן נראה לי עיקר. אצלנו למדים מחלוקת בין מרן לרמ"א. לדעת מרן כיבוי לצורך אוכל נפש, מה דינו? אסור. דעת הרמ"א כיבוי לצורך אוכל נפש, מותר. בסדר? ארוך באשכנזים, נכון? כן. אוכלים אשכנזים, לא אוכלים כלום בפסח. רק... קרטוף עליהם אוכלים. חוכי אדמה ולפחות עליהם. יש להם מותר להם, אנחנו יכולים להסתדר גם בלי זה. בואי שאלה. מה, יהיה באמת אסור לעשות את הדבר הזה? בוא נראה, חכה. שם סטייק. כן, היה פה הגאון הרב בוטבול קודם בשיעור הקודם. הוא באמת בשנים האחרונות כמה פעמים שמעתי אותו ברדיו, ידוע שגם זוהי דעתו. שבאמת אסור, אסור, אסור לזלף מים על גבי הגחלים. הנה, על פי דברי מרן האלה, בסימן זה קופידה לצעיף א'. חורה זה דבר שהוא פשוט, לבני ספרדי אסור, לבני אשכנז כשאין אפשרות אחרת יהיה מותר. להחזיר את הכבש. להחזיר את הכבש, אתה אומר. בסדר, תביא לי אותו. נסתדר איתו, למה? לכאורה... לכאורה אותו סיפור גם עם ההנמכה של הגז, אבל לפני שנגיע להנמכה של הגז, את נראה שהפסק פה שעכשיו אמרנו הוא קצת בעייתי. הנה, עכשיו מרן פסק את דעת הריב והרמב"ם, שכיבוי לצורך חלק משמע הדין, אסור, זה לא כמו עבר. מה הבעיה? מרן בסימן תק"ז סעיף ד' כותב, תנור, תנורים שלהם היו כמו התנורים הפרנות, כן, העגולים, שהיו מסיקים גחלים בתוך התנור ומדביקים את הפת. עכשיו, אם הסיקו את התנור עם הרבה גחלים, הסיקו את התנור עם הרבה גחלים, ואם אני אשים את הפת, הרי ביום טוב מותר לאפות, נכון? עושים את הקמח לפני, ואם אני אשים, התנור הוסק בצורה כזאת, כותב מרן, שאי אפשר, אי אפשר להדביק את הפת, כי אם אני אדביק אותה היא תשרף, אלא אם כן אני אגרוף את הגחלים מהתנור. האם מותר לגרוף את הגחלים ביום טוב או לא? כותב מרן שבתנורים שלהם שהיה אפשר לאפות בלי גריפה בזמן חז"ל היה מותר. אבל, כותב מרן, אבל תנורים שלנו, כיוון שאי אפשר לאפות בהם בלא גריפה, מותר לגרופן מהאפר והגחלים. אני מקריא את הלשון של מרן, סימן תק"ז סעיף ד'. ואף על פי שהוא מכבה, אי אפשר בלא כן. אם הוא לא יכבה, מה יקרה הפת? תשרף. וכשם שמותר להבעיר לצורך אוכל נפש, כך מותר לכבות לצורך אוכל נפש. והרי זה כמניח בשר על גבי גחלים. אז הנה, מרן כותב כאן מפורש שכשם שמותר... נגרוף מותר. כשם שמותר. זה הלשון של מרן. ההמשך, שאי אפשר בלא כן. וכשם שמותר להבעיר לצורך אוכל נפש, כך מותר לכבות לצורך אוכל נפש. והרי זה כמניח בשר על גחלים. למה? כי קודם זה לא שריפה שהוא יזם אותה, זה משהו שקרה לו שלא ברצונו. אז כשזה קרה לו שלא ברצונו, זה באמת היזק שבא עליו. אמן. זה באמת היזק שבא עליו, שהוא בא רק למנוע את ההיזק. אבל כאן זו פעולה יזומה שמראש הוא עושה אותה בצורה כזאת כדי להכין את התבשיל. אז הסיבה היא, בגלל שזה פעולה יזומה או לא יזומה, או בגלל שכיבוי מותר לצורך אוכל נפש? יש, זה לא נקרא היזק שבא עליו, כי הוא יזם את זה מאוד, זה הדרך. אני אומר, אז הלשון של מרן, אתה אומר דבר, יפה. אני אסביר רגע מה אתה אומר, אני רק מעיר על זה, כי מרן כותב, למה זה מותר? כי אי אפשר בלא כן. וכשם שמותר להבעיר לצורך אוכל נפש, כך מותר לכבות לצורך אוכל נפש. זה נכון ההגדרה הזאתי? שכשם שמותר להבעיר, כך מותר לכבות? בהתחשב בהקדמה שלו, שאי אפשר בלוכן. זאת אומרת שזה חלק מהתהליך, ואי אפשר בלוכן. זה התהליך הנורמלי שבו צולים, שבו עופים, שבו מבשלים. אי אפשר בלוכן, אז זה מותר. בשר אי אפשר ללוכן. יפה. אומר גם בבשר על גבי גחלים,
יש לי שומן, אז תמיד אי אפשר בלי לכבות את ה... לחינמית. לחינמית, אומר שזה יהיה בסדר. יפה. אני עוד רגע נרחיב את מה שאתה אומר. עכשיו, הבנת את כל הכל, על פניו, האחרונים העירו סתירה בדברי מרן. מה גם שהמקור של הדין הזה משימת אף קופזיין סביב דלת זה הראש. הראש כתב את הלשון הזאת. שמותר לגרוף גחלים מהתנור, כיוון שאי אפשר בלוכן לאפות, וכשם שמותר להעביר לצורך כך מותר לכבות. עכשיו, לראש, זה מובן. בלי שתמה הראש שכתב את זה, כי הראש סובר שכיבוי שווה להעברה לצורך הלפת. אבל מרן שלא פסק כי הראש משימן דף קופי דלת. איך כאן העתיק דברי הראש שכשם שמותר להעביר כך מותר לכבות? בסדר? כמה תירוצים נאמרו בזה? יש ספר קהילת יעקב הגאון מליסה, נגיד בקצרה, הוא כתב לתרץ את הסתירה. יש הבדל. מה שהמרן כתב בסימן דף קופי דלת סעיף א' שאסור לכבות הפקעת, כי מדובר שהוא מתכוון לכיבוי. פה שאני גורף גחלים מהתנוע, אני מתכוון לכבות אותם? מבחינתי שישארו דלוקים. אני רק מה רוצה לעשות? להוציא אותם. וכתוצאה מהפעולה שלי, בעל כורחי מה נוצר? פעולה של כיבוי. אבל כוונתי זה לכבות או לא לכבות? אין לי כוונה לכבות. מה שאסרו כיבוי זה שאני מתכוון לכיבוי. כאן בסימן תקופ זי סעיף דלת שהתירו, בגלל שאני לא מתכוון לכיבוי. זה דעת הגאון מליסה ודעת מרן, לפי שיטתו יצא שעדיין בשאלה שלנו יהיה הדין שאסור. הכתירות שלו הוא מאוד מוקשה, כי מרן בסעיף ה' כותב שתנורים שהוסקו יותר מדי והוצרכו להפיגם בצונן, כן? במקרה סעיף דלת הוא דיבר על גריפת גחלים. בגריפת גחלים תגיד אני לא מתכוון למה, לא מתכוון לכיבוי. בסעיף ה' הוא מדבר על תנור שהוסק, ואי אפשר להפות בהם בלי לצנן אותם, מותר. לפיכך מותר לשרות במים המכבדת שמכבדים בה התנור אף על פי שמכבד. פה זה כבר פעולה של כיבוי ממש. אני לוקח את המטטה שאיתו אני רוצה לצנן את הגחלים, לוקח, מטביל אותו במים, ושם את זה על גבי הגחלים כדי לכבות אותם, ואף על פי כן, כותב מרן בתנור, שזה מותר. על התירוץ של הגאון מליסה שיש הבדל בין מה? בין פעולה שהיא לא מתכוון, שעד כיבוי מותר, לבין הדין שמה שזה מתכוון בסימן אף קופידה, זה תירוץ מוקשה. תירוץ שני, יש ספר חוד שני של הרב קריליץ. הוא רצה לתרץ בדעת מרן שיש הבדל בין התנור לבין כיבוי פקעת. זה דומה למה שאתה אמרת, אבל לדעתי התירוץ שלך הוא אפילו עוד יותר מעוגן. אני אסביר את התירוץ שלך יותר, אבל הוא אומר משהו דומה. הוא אומר, הפעולה של הפקעת, מה המציאות, נשרפה לי הפקעת, ועכשיו התבשיל עומד להישרף, אז אני צריך לעשות פעולה של למנוע את ההיזק, נכון? אני לא עושה פעולה של הכנה, יש לי כבר את המאכל פה, אני עושה פעולה כדי למנוע את ההיזק במאכל. מה שאין כאן בתנור, אני עוד לא התחלתי לאפות ויש איזה משהו שמפריע לי. אלא כל זה פעולה הכנתית למה? פעולה הכנתית כדי להכשיר את התנור. אז הכשרת התנור היא באופן כזה שמה אני עושה? אני מסיק אותו, ואחרי ההסקה יש בו חום גבוה, אני צריך לגרוף את הגחלים ולצלם אותם קצת, ואז אני מתחיל רק מה הפעולה של מה? של האפייה. אז כאן זה לא ייקרה כמניעת היזק, זה ייקרה כמה? כהכנה. וכל שזה הכנה, זה בגדר חיובי וזה מותר. גם לפי שיטתו בציור שלנו עם הבשר על גבי גחלים שעולה לי עכשיו האש, יהיה מותר או אסור? אסור. זה שיהיה אסור. אז יוצא שבשאלה שלנו, אני שמתי בשר שומני על גבי גחלים, נוטף לי עכשיו בשר, ואין לי אפשרות להציל את הבשר בלי לזלף מים. לדעת הרמה זה מותר. לדעת מרן השולחן ערוך, על פי דברי הגאון מליסה, זה יהיה אסור כי הוא מתכוון לכיבוי. לפי דברי החוד שלי זה יהיה אסור, למה? כי הוא עושה פעולה של, לא של הכנה, אלא פעולה של מניעת היזק, נכון? גם כן אסור. שאלה, אם התירוצים האלה הם תירוצים, אמרנו גם על הגאון מליסה יש מה להעיר, גם על התירוץ שני של הרב קרליץ יש מה להעיר, כי ההערה הבסיסית שיש על שתיהם זה הערה כזאת. בגמרא אנחנו רואים שהדין הזה של כיבוי, האם מותר או לא, כיבוי פקעת, משם הסוגיה, הגמרא תלתה את זה במחלוקת של חכמים ורבי יהודה בדין מכשיר אוכל נפש. עכשיו מה נפשך? אם אני פוסק הלכה כדעת רבי יהודה במכשיר אוכל נפש שמותר, אז יהיה מותר כל כיבוי לצורך אוכל נפש. הדוגמה הקלאסית בגמרא של כיבוי לצורך אוכל נפש זה בשביל מה? בשביל למנוע היזק, פקעת כדי שלא יסרף. ואם אני פוסק הלכה כדעת חכמים שכיבוי מוגדר כמה? כמכשירי אוכל נפש, אז באופן הזה יהיה אסור. עכשיו, הם עושים אוקימתות במרן, עושים אוקימתות בראשונים, שפסקו הלכה כדעת חכמים שכיבוי פקעת אסור, ומצד שני בתנור התירו, או בגלל שזה לא מתכוון, או בגלל שזה פעולה של הכנה ולא פעולה אחרת. הבעיה שלפי זה העיקר בדברי מרן, בדברי בית יוסף, חסרים מן הספר. כי הגמרא אומרת לגבי גריפת גחלים מהתנור, שמה שמותר לגרוף גחלים מהתנור, זה לשיטת רבי יהודה. ולגבי כיבוי פקעת, הגמרא אומרת שמותר לרבי יהודה ואסור לחכמים. אז זה שהגמרא עצמה, בדף כ"ח, דל הבדין של גריפת גחלים מהתנור, ובדף כ"ב דל הבדין של כיבוי פקעת, ואת שתיהם היא תלתה במחלוקת חכמים ורבי יהודה. שלדעת חכמים, גם גריפת גחלים מהתנור, וגם כיבוי פקעת, שתיהם יהיו הדין שמה? אסור. ולדעת רבי יהודה, שתיהם יהיו הדין שמה? מותר. עכשיו, מרן מה עשה? כיבוי פקעת. חצי חצי.
כיבוי פקעת, אסר, גריפת גחלים מהתנור, התיר. עכשיו אנחנו באים ועושים מוקים, לא כי גריפת גחלים זה לא מתכוון, לא כי גריפת גחלים זה פעולה של הכנה. רגע, אבל בגמרא עצמה אנחנו רואים שיסוד המחלוקת זה לא מצד לא מתכוון ולא מצד... יסוד החילוק זה אם מכשיר האוכל נפש מותר או לא. אז לכאורה, כיבוי מוגדר כמכשיר האוכל נפש באופן מוחלט בגמרא. כשלרבי יהודה זה מותר בין בגריפה, בין בכיבוי פקעת, ולחכמים זה אסור, בין בגריפה, בין בכיבוי פקעת. אז איך נפרנס דברי הרמב״ם והריף והמרן שפסקו בכיבוי פקעת שאסור, ובגריפת גחלים פסקו להתיר? זה מה שאנחנו צריכים למצוא תירוץ יסודי ושושי שתרץ את הסתירה הזאת, ואז באמת נוכל יותר לסמוך על תירוץ טוב. כל הראשונים. מה אתה אומר, לא ידעו? לא יודע. ודאי, אז ודאי שיש תירוץ, נכון? יפה. אז יש, אני אסביר את זה, וזה לדעתי התירוץ היותר מרווח ויותר נכון, שרואים בתוך הסוגיה, כי זה תירוץ שכבר הראשונים כתבו אותו. יש לרמב"ן ספר מלחמות השם. חיבר ספר מלחמות, יש הריף חיבר את ההלכות שלו, הרז"ר רבנו זרחיה הלוי עשה ספר השגות על הריף, היה צעיר לימים 18-19 שהוא חיבר ספר השגות על הריף, אז הוא קרא לזה המאור הקטן, הריף זה המאור הגדול והרז"ר המאור הקטן, כן? קרא לזה ככה. הרמב"ן חיבר ספר מלחמות השם כדי להשיג על להציל את הריף מהשגות הרז"ר. אז הרמב"ן בספר מלחמות השם מסביר יסוד. יש כמה סוגיות בש"ס, אסביר את זה בקצרה, יש כמה סוגיות בש"ס שהגמרא מתייחסת למכשירי אוכל נפש, בגמרא מסכת ביצחון. סוגיה אחת, כמו שראינו, כיבוי פקעת, הגמרא קוראת את זה מכשירי אוכל נפש, לרבי יהודה מותר, לחכמים אסור. סוגיות אחרות זה השחזת שקים ותיקון שיפוד, גם כן מכשירי אוכל נפש, לרבי יהודה מותר, חכמים אסור. סוגיה אחרת, גריפת גחלים מהתנור, רבי יהודה, שמכבד את הגחלים על ידי הגריפה, לרבי יהודה מותר, לחכמים אסור. עכשיו, פסק ההלכה בדבר הזה הוא מעניין מאוד. לגבי גריפת גחלים מהתנור, הריף, הרמב״ם, פסקו בפשיטות שמותר לגרוף גחלים מהתנור. זה משנה מסכת ביצה בדף כ"ח. אז הלכה כמו מי כביכול, כמו רבי יהודה, נכון? המתן הסתם במשנה בדף כ"ח כדעת רבי יהודה, שמותר לגרוף גחלים מהתנור כשאי אפשר באופן אחר, אז הלכה אמורה להיות מכשיר אוכל נפש כרבי יהודה. לעומת זאת, לגבי תיקון של סכין, השחזת סכין או תיקון שיפוט שהתקלקלו ביום טוב, הגמרא מביאה כל מיני אמוראים שהיו מתקנים את זה, אבל לא היו אומרים כך לתלמידים שלהם. למה? כי הם סוברים שההלכה כרבי יהודה, אבל מה? לא מורים כן. זה נקרא הלכה ואין מורים כן. מצד שני, בכיבוי פקעת, מצד הדין אמרו, לא מצד הלכה ואין מורים כן, ראינו שמה נפסק בגמרא, מותר או אסור לכיבוי פקעת כדי שלא יצא של הגמרא? אסור. עכשיו, איך עומדים הפסקים אחד עם השני? מצד אחד, גריפת גחלים מתירים באופן מוחלט, מורים בזה יותר. אם אנחנו נפתח מרן סימן תק"ז, מותר לגרוף גחלים מהתנור כשאי אפשר בעניין אחר. סימן תק"ט, מרן מדבר על תיקון שיפוד, מרן כותב בסימן תק"ט, שיפוד שנתקלקל וכו' וכו' וכו', מותר לתקנו, אבל אין מורין הלכה זו לרבים. הוא לא כתב בגריפת גחלים, הוא לא כתב אין מורין הלכה זו לרבים. הלכה ומורים. בתק"ט לגבי תיקון שיפוד, הלכה ואין מורים, כן, בסכין של שחיטה וכן הזה הדבר. בסימן תק"י לגבי כיבוי פקעת, אסור לגמרי. לא הלכה ואין מורים, כן, שמותר רק למורים, אלא אסור לגמרי. איך אנחנו מפרנסים את שלושת הדברים האלו? הרי לכאורה אם הלכה כחיים הכל מותר, אם הלכה כרבי יהודה הכל אסור. מה אתה אומר? הלכה כרבי יהודה ואין מורים, כן, אבל במכשירי הלכה נפש רגילים, אז באמת פסקו לא כמו, כי אין מורים, כן, אז הלכה לא כמו רבי יהודה. אוקיי. אבל פה, כיוון שבעיקרון זה אמור להיות, כמו שאמרת, שזה אמור להיות כמו... זה לצורך האוכל נפש, לכן... אז מה ההלכה? הלכה כרבי יהודה או לא כרבי יהודה? לא, אז... אם הלכה כרבי יהודה... אם היה אומר אין הלכה כרבי יהודה לגמרי, אז... אז הכל היה עשו. אז היה סתירה שאי אפשר לתת אותה, אבל... כנראה שבדבר כזה... כן מורים, כן, גם מורים יש... מה, אבל מה נקודת החילוק? אני רוצה שיהיה לי כלל מסוים. למה בגריפה, כן? ובלהשחיז סכין לא מורים הלכה, וכיבוי פקעת אסור לגמרי. כיבוי פקעת זה בכלל לא נוגע ישיר באוכל נפש. כיבוי פקעת, כיבוי פקעת. כיבוי פקעת, יש לי עכשיו סיר, פקעת נשרפת, אם אני לא אכבה אותה, התבשיל יישרף. מותר או אסור? כי שמה, אולי רק זה לא פעולה חיובית, אבל זה כן... זה כן נקרא אוכל נפש, רק מה, זה לא פעולה חיובית. בסדר, בגלל זה נקרא מכשיר אוכל נפש. כן. אז מה נפשך? לרבי יהודה זה מותר, אם לא אני... אם אני אמסיר. הבנת כאילו מה? אתה אומר טוב, חייב שיהיה חילוק מסוים בהלכה. רק השאלה מה נקודת החילוק שנדע ליצור כלל, אתה מבין? אז הרמב"ן הסביר, הרמב"ן אומר דבר כזה, מעיקר הדין הלכה כשיטת רבי יהודה, מכשיר אוכל נפש שלא יכלתי לעשות אותם עם בעוד יום, מותרים. אלא שמדי רבנן באו חכמים, לא חכמים שחולקים על רבי יהודה, מדי רבנן באו חכמים ועשו סייגים לפסק כרבי יהודה.
יש דברים שאם אני אוסר לך אותם, שעל פי הדין הם מותרים, כי הלכה כרבי יהודה, מכשיר אוכל נפש מותרים. יש מכשירי אוכל נפש שאם אני אוסר לך אותם, אני מונע אותך משמחת יום טוב באופן קבוע. אז חכמים לא רצו ללכת נגד שורת הדין ולמנוע אותך משמחת יום טוב באופן קבוע. יש דברים שאם אני אאסור לך אותם, ייתכן שתימנע משמחת יום טוב, אבל יש לך פתרונות איך להסתדר גם בלי זה, בדרך רחוקה. יש דברים שהם נדירים שהם קורים, לא דברים שהם ברגיל. גם אם אני אוסר לך אותם, אני לא מונע אותך משמחת יום טוב לדורות, אני מונע אותך באופן נקודתי. עכשיו, איך הרמב"ן מתרץ על פי זה את שלושת הדברים? גריפת גחלים מהתנור, בזמנה, זה היה פעולה רגילה. אם אני אומר, אסור לגרוף גחלים מהתנור, פירושו, אסור לך לאפות לחם ביום טוב. עכשיו, אתה יכול לאפות מבעוד יום, אבל דומה לחם שאפית מבעוד יום ללחם שאתה אופה באותו יום? לא. אז אם אני אסור לך גריפת גחלים מהתנור, נמצא שבמילים אחרות אמרתי לך, אסור לך לאפות לחם ביום טוב, אני מונע אותך באופן קבוע משמחת יום טוב. בזה חכמים השאירו את הדין על כפי עיקר הדין, ומותר, מותר גמור. לגבי סכין של שחיטה שנפגמה, זה גם מצוי שסכין תיפגם. אבל כל אחד יש סכין של שחיטה בבית בזמנם, נכון? אז גם אם עכשיו אני אוסר לך להשחיץ את הסכין, שזה דבר מצוי שיקרה, שהיא תיפגם. יש לך, אפשר להשאין מהשכן, זה לא. אז בזה אני אומר, בגלל שזה מצוי, זה מותר. זה מותר, אני לא רוצה למנוע אותך משמחת יום טוב. אני לא מורה להתיר כדי שאנשים לא יבואו להקל יותר, כי בזה שאני לא מורה להתיר, אני לא מונע אותם משמחת יום טוב, כי יש אפשרות להשאיל מהשכנים, וכן על זה הדרך. יש כיבוי פקעת, שכיבוי פקעת זה משהו נדיר שקורה, זה לא דרך רגילה, זה קורה. יצא במקרה שנשרף לו איזה חתיכת עץ גדולה, והוא לא יכול לפנות אותה, ולא יכול לפנות את התבשיל, ועכשיו אמנם אני מונה אותו משמחת יום טוב, התבשיל הזה יישרף. אבל זה שעכשיו אני מונה אותו משמחת יום טוב, זה לא הלכה שאני מונע אותו לדורות, אז באופן הזה גזרו חכמים שלא להתיר מכשיר אוכל נפש. עכשיו, על פי דברי הרמב"ן יוצא שזה החילוק, ככה הרמב"ן במלחמות מסביר, הביא אותו הרבה תיסה בסימן תקי"ד. הכלל, דברים שהם רגילים ופשוטים, כמו גריפת גחלים מהתנור, זה מכשירי אוכל נפש. אבל זה מותר, כי אם לא, אני מונע אותך משמחת יום טוב באופן קבוע. כי כשאני אומר לא לגרוף, פירושו אל תאפה לחם. נכון? דברים שגם כן הם מצויים שהם קורים, ואם אני אוסר לך אותם, אני מונע אותך משמחת יום טוב, אבל לא לגמרי, כי אתה יכול להשאיל וכן על זה הדרך, כמו השחזת סכין או שיפוד וכדומה, באופן הזה הלכה שמותר, אבל מה? לא מורים כן. דברים שקורים באופן אדיר, מה יהיה? הדין הוא שאסור לגמרי מצד אני מדרבנן, לא מדאורייתא. על פי החילוק הזה, ככה הרמב"ן מסביר בריב, זה כבר רמב"ן שהסביר בריב. אז קודם כל בתורות הקושיות, מרן בתקוף זין שפסק גם בגריפה, מובן למה? הלכה כרבי יהודה, זה דבר שהוא מצוי. בסימן תקוף ת' לגבי שיפוד, פסק שההלכה שמותר או שחדת סכין, אבל לא מורים כך לרבים, כי זה דבר שיש אפשרות להסתדר קצת בלעדיו על ידי השאלה. בתקוף י"ד שזה כיבוי פקעת, אסר לגמרי מן הדין, לרבנן אמנם, אבל מן הדין, כיוון שזה דבר שהוא לא מצוי. לפי החילוק הזה, אם עכשיו אנחנו דנים במקרה שלנו, אם אני אומר לבן אדם, אל תזלף מים על גבי המנגל, פירושו כמשמעו, מה אני אומר לו? אל תאכל זה, נכון? אל תאכל כבש ביום טוב. עכשיו, לא שאני מנעתי אותו משמחת יום טוב כללית, לא אמרתי לו אל תאכל בכלל, אתה יכול לאכול דברים אחרים. אבל עדיין נקרא מניעת שמחת יום טוב, כפי שהאדם רוצה. חכמים לא באו והגבילו את האדמה לאכול מה לא לאכול, לא אמרו לו תאכל לחם מבעוד יום. לא, רוצה ליהנות בזה. אז לפי החינוך הזה יהיה הדין. למרות שהדין בכיבוי פקעת שמרן באמת מה? אסר. אז לכאורה, על פי זה באמת אלה שרצו לאסור, באו ואמרו, הנה, מרן מפורש, אסור לך, בוא תסור לכן נפש, לרמה מותר, למרן אסור. אבל זה לא נכון, כי הדין של כיבוי זילוף מים על גבי גחלים, כדי שמה, שלא יישרף המאכל, זה דומה יותר לגריפת גחלים, או שזה דומה לכיבוי פקעת? לגריפת גחלים, כי ככה הדרך ההכנה, ככה זה באופן פשוט. וכדי לא למנוע משמחת יום טוב, העמידו את זה על עיקר הדין, ולפי זה באמת אלו המקלים לזלף מים על גבי גחלים, כדי שלא יישרף המאכל, יש להם מה לסמוך, אבל אני מדגיש. היתר הזה הוא לגבי בשר שומני וכדומה. כשאני מדליק את המנגל ויש אש, ויש אפשרות לחכות כמה דקות שהאש תדעך מאליה, אני מחויב מה לעשות? להמתין. כי גם הרמה שהתיר כיבוי לא התיר אלא שאין באופן אחר. אבל במקרה שאני שם בשר שומני, ושם אין לי מה לחכות, כי עולה האש, וגם אם אני אחכה, יסיר את הבשר השומני, יחזיר אותו עוד פעם, הדרך היחידה להינצל זה רק על ידי זילוף המים, אז באופן הזה יש להקל ולהתיר. עכשיו כאן, בזה אנחנו משלימים את העניין, באה השאלה לגבי הגז. לכאורה בגז זה יותר חמור, כי בעוד שלגבי לזלף מים על הגחלים, מתי שאני שם בשר, זה באופן קבוע. אם אני אומר לך אל תזלף מים, אני אומר לך אל תשים שומן, אל תשים שומן, נכון? לעומת זאת בגז, זה לא דבר קבוע שאיך שאני בא לבשל יהיה לי דווקא מה, אש גדולה. איזה מציאות זאת? מציאות שהכנתי סיר של בשר, נגיד, על אש גבוהה, ועכשיו אני רוצה להכין תבשיל שזקוק למה?
לאש קטנה, כי אם הוא יהיה על אש גבוהה יסדר, כמו אורז, ועכשיו מה? ועכשיו אני רוצה להקטין אותה. זה פעולה שהיא רגילה, אם אני עושה לך עכשיו למעט את האש, זה אומר שאסרתי לך להכין אורז באופן מוחלט ביום טוב? כן. למה? אפשר. אפשר? תכין. למה? זה מחויב המציאות, מחויב המציאות שתמיד שאתה בא להכין יהיה לך אש גבוהה? תכין, אבל אש נמוכה. אבל אז זה לא יתבשל טוב, אני אתבשל אותה. כן, אבל עוד פעם, כשאני אומר לך, מתי התרתי לך כיבוי, מתי שאני אומר לך, אם אני אסור לך את הכיבוי, אתה תימנע משמחת יום טוב באופן מוחלט, כי כך דרך ההכנה, כמו גריפת גחלים, כמו המנגל, נכון? אבל כשאני אומר לך, אם אתה לא תכבה את האש, התפשיל יסרף, בסדר? אבל אני לא מונע אותך משמחת יום טוב באופן מוחלט, כי זה לא דרך ההכנה ככה, זה יצא בדרך מקרה שזה ככה, באופן הזה מכשירי אוכל נפש נעשו. שים לב. יש ארבע להבות. אתה אומר להדליק. בכל מקרה זה יותר חמור, כי בגלל אין לי אפשרות אחרת, אני חייב לזלף. אבל פה אני יכול להדליק אחד אחר. בסדר, אבל מי אמר שזה עדיף על זה? אני אגיד לך למה להדליק. אם הכיבוי הזה הותר, אז הוא הותר. שאין לך מקום אחר. כן, שאין לי מקום אחר, הכוונה שאין לי מקום אחר דלוק. אבל אם אני גם כך עושה, גם עברה עליה. זה לא גרה. זה לא גרה. לא גרה, אז שאלה אם זה מותר, אז מה יהיו מדי מאי? לא, ככה אני יכול להרוויח את הצד, שגם אם אני אגיד שזה אסור, אז זה בטוח. השאלה היא מה מותר קודם כל, על פי הדין ואז נראה מה עדיף. השאלה היא מה מותר. אתה אומר שזה יותר חמור ממנגל. זה יותר חמור, אתה אומר עוד סיבה למה זה יותר חמור. כן, מצד האפשרות להדליק. אבל אני אומר יותר מזה, גם על פי החילוק שאמרנו, זה מחויב המציאות שתמיד כשאתה בא לבשל אורז תהיה אש גבוהה על הגז. לא. אם אתה בא לבשל אורז מלכתחילה, מה אתה מדליק? יש לך גבוהה? גבוהה. למה? מתחילים מגבוה. לא, אורז אתה מצליח להיות כמה התחלה. אם זה סוג מאכל שצריך להתחיל אותו בגבוה ואז אומרים לנמוך, אתה צודק. אגב, אנחנו מדברים על נשים. כן. נשים עוסקות בזה. לא, יודע. זה פעם היה נשים עוסקות בזה. נשים עדיין מובילות בברכת. בברכת, כן. זה יש רמב"ם. אז היא אמירה מבישול מסוים לבישול מסוים, עדיין שבועה. מה אתה עושה? אבל זו שאלה עכשיו, זה מה שאנחנו שואלים. הבנת? לכאורה הנקודה, זה יש רמב"ם. יש רמב"ם כותב דרך נשים תנועות שלא יוצאות מביתם יותר מפעם בחודש. יש הגאות ברמב"ם הזה. נשים שזמננו ככה, הגרסה שלהם הייתה דרך נשים תנועות שנשארות בבית אחת לחודש. יש את ה... קצת... רגע, שנייה, אז אני רק רוצה להשלים את הנושא. ועד נשאר... רגע. כל בישול כזה. אז לכאורה, בגז, זה לכאורה יותר חמור ממה? יותר חמור מגחלים. מגחלים. כי בגחלים, אם אני אומר לך, אל תזלף מים, נמצא שאני אומר לך, אל תכין מה? אל תכין כבש, אל תכין שומן ביום. לעומת זאת, אם אני אגיד לך, אסור לך להנמיך את הגז, לא אמרתי לך אל תכין אורז. זה רק במציאות שיש לך אש גבוהה. אתה יכול להכין אורז במציאות אחרת של מה? הדלקת אש קטנה מלכתחילה, ולא תהיה לך שום בעיה. זה לא שאני מונע אותך משמחת יום טוב באופן קבוע. אז לכאורה בגז היה אמור להיות יותר חמור. ואם האור לציון, מרן הרב עובדיה, אף על פי כן, מותר להנמיך כדי שלא יישרף התבשיל. ולמה? כי גז יש לו צד יותר קל מגחלים. גחלים זה מעץ. זה נקרא כיבוי גחלת של עץ. כיבוי גחלת של עץ באופן כללי היא אסורה מהתורה. וגם אם אני לא צריך לכיבוי, זה נקרא מלאכה שנצחה לגופה, זה נקרא איסור חמור. כי אפשר להגיע בכיבוי הזה לדאורייתא. תלוי. איך אפשר להגיע לדאורייתא? אני אסביר לך. רק שלא לצורך, אבל פה אנחנו עושים לצורך. לא, כיבוי עכשיו, אני אגיד, יש לי עץ שרוף. כשאני מכבה אותו...